אדם שנותן לאבא שלו כל המתנות שבעולם, כל המתנות שפניו כבושים בארץ, בני חיוך, מעלה עליו כאילו לא נתן לו כלום. אבל מי שמאיר את הפנים שלו לשני, אפילו לא נתן לו כלום, מעלה עליו כאילו לא נתן לו את כל המתנות שבעולם. כל חיוך זה מחיה את כל העולם מחיה. העיקר לתת לשני את החיוך. היה צדיק זכינו למנדל, למנדל עליו השלום היה אחד מענקי העולם. אז הגיע אליו איזה בחורה, בוכה, שהיא מבוגרת ואין לה זיווג. אמר לה, אני נותן לך עצה ויהיה לך זיווג. תאירי פנים לכל בן אדם. ולא הרבה זמן לקח, איזה בחור פשוט ראה אותה, איך שהיא מחייכת לכל אחד, היא לקחה את זה לעבודה. אמר, רק אותה אני רוצה. להאיר פנים, אחד כבר צריך להאיר את הפנים שלו.